מאורעות הזמן שהן כל כך קשות, עוצמתיות, גורמות לתחושות מאוד מאוד לא נעימות בלב האדם, ואחד ממיני התחושות הקשות זה החרדות. היום, לצערנו הרב, הרבה מאוד סובלים מחרדות. מה אנחנו יכולים לעשות כנגד החרדות? למעשה, צריך לדעת, החרדות, שורשם ומהותם, זה חסרון אמונה. אבל לכולנו יש את החסרון אמונה הזה, כך שאדם לא יהיה מתוסכל מזה. אבל חשוב לדעת ששורש החרדות זה שאנחנו לא מספיק חיים עם קרבת השם. והקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נחיה עם הקרבה אליו. יש כמה עצות איך אנחנו מתקרבים לקדוש ברוך הוא, איך אנחנו זוכים להעיר בתוכנו את האמונה. שתי עצות כלליות מאוד מאוד יסודיות. דבר ראשון, צריך לדעת, הצדיקים האמיתיים, הם שלמים באמונה. למה הם שלמים באמונה? כי הם צדיקים אמיתיים. ומדרגת הצדיקים האמיתיים זה להיות שלם באמונה. אחרת הוא לא צדיק אמיתי. צדיק אמיתי זה הוא שלם באמונה. שלמות באמונה, הכוונה שהאמונה היא לא רק שכלית, אלא גם מהירה לו בלב. הוא מרגיש בלב את קרבת השם. מרגיש את קרבת השם. לכן הרבנו כותב שההתקשרות, ההתחברות עם הצדיקים האמיתיים, עושה מסילות בלבבם. זה לשון של רבנו בלקוטי מוהר"ן, ועד נעשה מסילה בין הלב שלנו ללב של הצדיק, ומהלב של הצדיק מאיר אמונה לתוכנו. העצה הראשונה, להתחזק באמונה, בהתמודדות, עם כל התחושות הלא נעימות, ובפרט עם החרדות, זה דבר ראשון, זה ההתקשרות עם הצדיק. דבר שני, רבנו גילה עצה נפלאה, תרופה. תרופה נפלאה מאוד, והיא תיקון הכללי. תיקון הכללי, הכוח שלה, הפעולה שלה, היא מאוד מאוד גבוהה ומאוד נסתרת מאיתנו. אנחנו לא מבינים למה דווקא צירוף העשר מזמורים האלה הוא זה שפועל פעולה כל כך גדולה, שרבנו אמר שזה תיקון כללי לכל כך הרבה פגמים, לכל כך הרבה עבירות, וגם תיקון כללי למצבי נפש מאוד לא נעימים. לכן בזמן הזה, בתקופה הזאת, להשתדל להרבות בתיקון הכללי כל יום. ובאמת מי שיכול, אפילו 7 פעמים ביום להגיד תיקון הכללי, והרבה אנשים העידו לפניי וסיפרו לי, מכוח 7 פעמים התיקון הכללי שהם אומרים כל יום, הם זכו להינצל מכל רעש, מכל הרעש, מכל הניסיונות ומכל מה שקורה בתקופה הזאת. ועכשיו, זה אולי קשה למי שלא רגיל בזה, אבל צריך לדעת, מה שקורה בחוץ זה יותר קשה. עדיף להשתדל להתחזק בלאמירת התיקון הכללי כמה שיותר פעמים ביום, ניצלים הרבה הרבה מאוד אסונות, מהרבה מאוד קשיים שקורים, וכמו ששמעתי מאחד הצדיקים שאמר, 7 פעמים התיקון הכללי זה כנגד 7 חומות יריחו, בונה סביב האדם 7 חומות, כל הניסיונות והקשיים של הזמן נעצרים ככל שאדם מרבה להגיד תיקון הכללי. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.